שלום רב לכם, היו ימים. היום תוכנית שנייה עם הדיפלומט היחידי שכיהן פעמיים בתפקיד הדיפלומטי החשוב ביותר בשירות החוץ הישראלי, שגריר ישראל בארצות הברית. כל חייו הוא שילב בין פוליטיקה, דיפלומטיה ועסקים. הוא זה שהקים וניהל את בנק ירושלים, וגם על כך נשוחח איתו היום. הוא גם שלח ידו בעסקי נדלן ושימש כנשיא לשכת המסחר ישראל אמריקה, כיושב ראש תנועת הליכוד העולמי, וזכה בתואר דיפלומט השנה מטעם המועצה לעניינים עולמיים בארצות הברית. הוא פרסם שני ספרים, מבט מן הבמה, ולאחרונה, כפי שהראינו לכם גם בתוכנית הקודמת, הספר הזה דיפלומט. שוב שלום זלמן שובל. תודה, הצילום מלפני כמה שנים. אוקיי. תשמע, בתוכנית הקודמת דיברנו על הקריירה הפוליטית שלך שהתחילה במפאי, על ההיכרות שלך עם משה דיין, על תפקידך כשגריר בוושינגטון בזמן כהונתם של יצחק שמיר ויצחק רבין כראשי ממשלה, והתחלנו לדבר על החזרה לתפקיד השגריר בפעם השנייה בארצות הברית בזמן כהונתו של בנימין נתניהו כראש ממשלה בקדנציה הראשונה שלו. ואחר כך בהמשך עם ברק. כן. עכשיו, החזרה לוושינגטון בפעם השנייה הייתה חזרה שאתה רצית ותכננת אותה? תראה, לא בדיוק. בוא נאמר ככה, כשנתניהו נבחר לראשות הממשלה, הוא קרא לי, הוא היה חולה אגב, ושאל אותי, מה אתה רוצה לעשות כשתהיה גדול, אבל אתה בסדר. אמרתי לו, תראה, אין לי שום דרישות, אבל אם אתה תרצה להחזיר אותי לוושינגטון לסיים את הדברים, אני לא אגיד לו. אני אומר, טוב, נחשוב. אחרי שבוע קרה לי עוד פעם, אמר, בסדר, החלטנו. זה לקח עוד כמה חודשים, כי היו כל מיני סיבוכים קואליציוניים גם אז. זאת אומרת, רצית, אבל לא תכננת. לא, כן, לא תכננתי, לא. כן. עכשיו תשמע, בזמן כהונתך השנייה, כהונתו הראשונה של בנימין נתניהו כראש ממשלה, התרחשה ועידת וואי. וואי פלנטיישן שנמשכה יותר מכפליים מהמתוכנן. כמו כל הוועידות. תראה, או שהן נגמרות יותר מהר, שהן נכשלות מיד, או שהן מתארכות. וגם שם היו לא מעט משברים, בכלל זה גם בניין פולארד. מה שקראנו רק רגע לפני שנגיע לפולארד, תרגיל המזוודות. שאחר כך חזרו עליו גם בקמפ דיוויד 2000 עם אהוד ברק. אתה בוודאי זוכר היטב את ועידת וואי. היטב מאוד. כן? בספר. כן, כן, אתה כותב על זה גם. ספר לנו על דינמיקה שהייתה שם בפנים. אני זוכר שהייתי שם בחוץ, ככתב שהתלווה מבחוץ ושידר את מה שקורה. כי הם לא הרשו לעיתונאים להיכנס. בוודאי, אבל היו לנו דרכים לקבל אינפורמציה. כן. אבל איך נולד שם המשבר ואיך בסוף הגיעו להסכם? תראה, היו כמה משברים, ובאמת היה משבר באמת בניין פולארד, מפני ש... כי לפני... הנשיא קלינטון למעשה הבטיח לראש הממשלה... שאם יהיה הסכם? לא, הוא לא התנה את זה בכלל. הוא אמר... אחרי הוועידה אני משחרר את פולארד? כן, בדיוק ככה. וברגע האחרון הוא נסוג? לא ברגע האחרון, באמצע הוועידה הוא למעשה אמר לנו שיש עליו לחצים קשים מאוד מקהילת המודיעין האמריקנית. ראש ה-CIA ואחרים. טנט. שכן, בדיוק הוא... איים להתפטר מהתפקיד, ואז קלינטון אמר, תשמע, אני מצטער מאוד, ועל זה נשבע, על זה למעשה נוצר משבר אחד. היה דיון פנימי במשלחת הישראלית, חלק רצה לעזוב מיד, חלק אמר, יותר חשוב שאנחנו נחזור ארצה עם איזשהו הסדר, ובסוף נתניהו באמת חשב בצורה פרגמטית, ואמר, אנחנו ממשיכים. תראה, ברור לי שהייתה, הייתי אומר, איזה מין אווירה מוזרה בוועידה הזאת. האמריקנים לא התכוננו לזה שנתניהו ינצח בבחירות. גם שם המודיעין שלהם לא פעל. הם היו משוכנעים... בפברואר, כן, בפברואר אחרי רצח רבין. כן, הם היו משוכנעים שפרץ מנצח. וכל ההכנות שלהם היו להם, לא היה להם אפילו מידע
על הגישה של נתניהו, על העמדות של נתניהו, על הפילוסופיה של נתניהו. ככה שזה איכשהו הקרין גם על הוועידה. הם לא הבינו, למשל, שמבחינת נתניהו וקלינטון אחר כך הודה בזה וכותב את זה בספרו, שבשביל נתניהו העניין הביטחוני הוא כל כך חשוב, שהוא מוכן אפילו לפעמים להתעמת ולהסתכסך ולא להגיע להסכמים. אבל לאט לאט הם למדו להכיר את נתניהו, ואני חושב שבסך הכל הוועידה הזאת הסתיימה במשהו לא שלילי, חיובי, אבל לא יצא מזה שום דבר. חברון. כן, חברון כבר התחילו לדבר קודם, על למעשה החלוקה לאזורים A, B ו-C, ואנחנו עדיין חיים עם זה, אבל הרבה מאוד מעשי לא יצא מהוועידה, מפני שהצד הפלסטיני בעצם לא קיים את ההתחייבות שלו מבחינת איסוף הנשק וכל הדברים, מול ההתחייבות הישראלית לנסיגות מסוימות. כן. ובסטייט דיפרטמנט האמריקני, שמאוד מאוד רצו לראות איזושהי התקדמות, היה להם יותר נוח להאשים אותנו מה שאת הפלסטינים, וזה גרם אחר כך כמובן למתיחויות כאלה ואחרות אחרי הוועידה. אתה יכול לספר היום איך נולד תרגיל המזוודות, המשברון הזה כביכול? תראה, איך הוא נולד בדיוק, אני לא יכול להגיד לך, מפני שאיכשהו העסק נכנס להיריון, בלי שאני יכול להגיד לך מהאבא. מהאבא, אני לא יודע מה. אבל האמת היא שאני לא הרסתי את המזוודות. אתה לא הרסת. לא, מפני שהיה תרגיל כזה עוד בקמפ דיוויד של בגין. שבגין נתן הוראות להרוס את המזוודות, אף אחד לא התרגש מזה, ואחר כך חזרו, דיין כמובן. נתן את הפתרון המושיע. וגם פה אני לא חשבתי כשנתניהו, כמנהיג אחראי, כראש ממשלה אחראי, יפוצץ את הוועידה ויחזור בידיים ריקות ארצה. ולכן, לא כך, היה, כך היה. כך היה. אחד הסיכומים, זלמן שובל, שהושגו בהסכם וואי, קבע שישראל תקבל סיוע מארצות הברית, סיוע מיוחד לצורך ההיערכות הביטחונית החדשה. נכון. שתיגזר מן ההסכם הזה. נכון. ובזמן כהונת ברק, אתה ביקשת ממנו לקחת על עצמך את הטיפול בדבר הזה. נכון. נכון? נכון. למה? אז באמת יש המשך. אגב, זה מראה גם בענייני של היום, בענייני ביטחון של היום, שמה שמתחילים בנשיאות אחת לא בהכרח נגמר עם הנשיאות, יש המשך. ובאמת הובטח לנו סיוע די רציני בקשר להיערכויות הביטחוניות, לא רק בעניין של וואי אגב, גם מתוך צפייה שאולי יהיה הסדר עם סוריה, כי אז היה מדובר על האפשרות הזאת. והיה מסע ומתן, ובהתחלה אהוד ברק, שלא הוא מינה אותי, למרות שאנחנו היינו ביחסי ידידות, התחיל לשלוח אנשים שלו, אנשים מצוינים, אבל אתה יודע, אתה לוושינגטון. בא... לוושינגטון. אתה בא ליום, ליומיים, אתה לא גומר שום דבר, זאת עבודה סיזיפית שאתה צריך להמשיך ולהמשיך ולהמשיך, ואז אני הרמתי טלפון, אמרתי לו, אהוד, תשמע, אני, אל תשלח יותר את האנשים, זה לא יביא לשום תוצאה. אני מוכן לטפל בעניין הזה מההתחלה עד הסוף. אני יודע שיש בזה סיכון. אני לא יכול להתחייב שזה יסתדר. אני אופטימי שכן יסתדר, אבל תן לי קארט בלאנש, כמו שאומרים צרפתית, תן לי יד חופשית לטפל בעניין. הוא נענה. וכך באמת סיימנו את העניין. וסיימנו טוב. אבל בסופו של דבר, נאלצת להתפטר. לא, זה היה, אצל ברק זה היה הפוך. כשברק ניצח בבחירות, אני הרמתי לו טלפון, בגלל ניסיון פחות טוב שהיה לי כשרבי ניצח בבחירות, בקדנציה הראשונה שלי, ואמרתי לו, אהוד, שמע, תמנה איש לך, אז אני זוכר את המילים שלו, הוא אמר, אל תמהר, תישאר. אמרתי, בסדר. וזה ככה נשאר עוד הרבה מאוד חודשים. וסך הכל אני חושב שלטובה, בין היתר בגלל העניין הזה של ההמשך של וואי. כן. הסיוע כן. של וואי. כן. כי אחרת זה ייתכן שלא היה נגמר בצורה טובה. אולי כן היה נגמר, אבל זה היה לוקח הרבה אבל יותר זמן. אבל בסוף נאלצת להתפטר. לא נאלצתי, אני סיכמתי איתו מתי אני רוצה, אני רציתי כבר לחזור, כי הבת שלנו עמדה להתחתן וכן הלאה. אז לא הייתה בעיה. אבל לא מסיבות פוליטיות?
לא, לא היו נסיבות פוליטיות. אתה יכול לקרוא להם, אתה רוצה, פוליטיות. כשאהוד ברק, ראש הממשלה, חזר לוושינגטון בפעם השנייה, כדי לנהל מסע ומתן עם הסורים בשפרדסטאון, אני אמרתי לו שאני מעדיף לא להיות שותף לעניין הזה, אני מעדיף לא להיות, כי אני לא בטוח עם הדעות שלי בעניין הגולן, בעניין סוריה, בעניין הכנרת, זה בדיוק הדעות שלו, למרות שהדעות שלו לא היו כל כך קיצוניות רחוקות מהדעות שלי. ואמרתי לו, אני לא רוצה להיות סטטיסט, אז מוטב שאני לא אחבור אליכם בעניין הזה, וזה גם לא היה נוח. ואז הוא מינה את איתמר רבינוביץ'. ואז הוא מינה לא את איתמר רבינוביץ', אלא את דוד עברי. סליחה, רבין מינה את דוד עברי. נכון, נכון, את דוד עברי, התבלבלתי לרגע, כן. בהחלט היה מחליף מצוין. תגיד, גם שאנחנו בתוכנית היו ימים ומדברים על דברים שקרו בעבר, אני לא יכול שלא לשאול אותך, וכבר רמזתי לך על זה בסוף התוכנית הקודמת, איך אתה רואה את מצב היחסים בין ישראל לארצות הברית היום? כאילו, איפה הקלקולים? מה צריך לקרות כדי להחזיר את החיים הטובים, במרכאות או שלא במרכאות, בין ישראל, בין ירושלים לוושינגטון, למסלול הנכון והראוי? טוב, בוא נפריד את הדברים. יש כל מבחינה, ואמרתי לך את זה גם בשידור הקודם, מבחינת העובדות הקונקרטיות, ביטחון, שיתוף פעולה ביטחוני, מודיעיני, כלכלי. זה אנחנו יודעים. לא, אבל אלה הדברים הבסיסיים. האווירה לא טובה. נובע גם אולי מיחסים אישיים, אולי הרבה אפילו, אבל נובע גם מהשקפת העולם של אובמה. עכשיו לא מזמן התפרסם באטלנטיק מגזין, מה שנקרא הדוקטרינה של אובמה. הוא ראה את העולם לגמרי אחרת מכפי שראו קודמיו. בשבילו המזרח התיכון פחות חשוב. בשבילו אירופה פחות חשובו. הוא חושב או על ארצות הברית או על המזרח הרחוק. אז כשבאים אליו ואומרים לו, אדוני, תראה מה שקורה במזרח תירון, תראה את כל את הכאוס, את הסכנה, את הג'יהאדיזם, הוא אומר, לא כך חשוב. לא מזמן אובמה אמר, העולם נמצא במצב יוצא מן הכלל, לא היה אף פעם. לא היה אף פעם טוב יותר. והנה בא נציג ישראלי, בין אם זה נתניהו, בין אם זה אפילו מישהו מהאופוזיציה, אומר לו, תשמע, אנחנו נמצאים בסביבה מאוד מסוכנת, תראה מה שקורה סביבנו, לכן אנחנו אמנם בעד נוסחת שתי המדינות, אבל לא מחר, כי אנחנו לא רוצים את החמאס ולא רוצים את הג'יהאד 20 דקות מתל אביב. אצל האמריקנים זה לא בדיוק משכנע, בכל אופן לא תמיד. מבחינה זאת אובמה לדעתי שונה מהנשיא קלינטון, לא מדבר עכשיו על הילרי, שבוועידת וואי באמת אמר, השתכנעתי מנתניהו בקשר למודעות שלו והעיקרון שלו, העניין של הביטחון. שמירה על הביטחון. כן. כן. אבל בכל זאת, אתה יכול להבין את זה אולי יותר טוב מכל דבר אחר. הניסיונות של ממשלת נתניהו להפעיל לחץ על הבית הלבן דרך הקונגרס, זה מהלך לגיטימי. א', לגיטימי, הכל לגיטימי. אתה גם לא, אני, ניסית את המסלול הזה? תראה, בוא נאמר, בזמן שכיהנת שם? בוא נאמר, כשאני כיהנתי בקדנציה הראשונה, היו מי שאמרו, אנחנו יכולים, הנושא הזה היו הערבויות לקליטת עולי ברית המועצות לשעבר. באמת עניין חשוב ביותר, כי אחרת היינו פושטים את הרגל ולא היינו קולטים אותם כמו שצריך. ומעבר לזה. והיו כאלה שיעצו, בלי להזכיר שמות, גם לשמיר, תשמע, אנחנו יכולים להעביר את זה בקונגרס. בסנאט. בסנאט הוא שקובע. ואני אמרתי לשמיר, זה לא ילך. א', מפני שמדיניות חוץ זאת הזכות של הבית הלבן, מבחינה חוקתית, מבחינה מסורתית. ואמר לי סנאטור אינווי, בזמנו אחד מידידי ישראל הגדולים ביותר, שהיה באופוזיציה לממשל, היה דמוקרט, הוא אמר, במקרה הכי טוב תקבלו 50% מהקולות. זאת אומרת, זה לא יבוא. בסדר, אחר כך הדברים יתבררו כפי שהתבררו. אבל לגיטימי, תשמע, אובמה נואם בלונדון
נגד עזיבת בריטניה את האיחוד האירופי. הוא היה פה בארץ ודיבר כביכול אל הצעירים מעל לראשה של הממשלה. כמובן, מה שהם יכולים להרשות לעצמם, לא אנחנו יכולים תמיד להרשות לעצמנו. לפי הערכתי, ואני רק אומר את זה תחושה, נתניהו ידע שהוא לא ישנה בקונגרס את ההחלטה המאוד מאוד קשוחה ונוקשה של הנשיא להעביר את החוק. אבל הוא רצה לדבר אל קהל אמריקאי, על הציבור האמריקאי הגדול ביותר שהוא יכול באמצעות הקונגרס. אתה מדבר עכשיו על ההסכם עם איראן. אני מדבר על ההסכם עם איראן. כדי שידעו שגם אם ההסכם הזה יחתם ויעשה, צריכים לעמוד באופן קבוע על המשמר שיאכפו אותו ושהאיראנים לא יפרו אותו כפי שהם ינסו. ללא כל ספק. אבל זה שהוא הלך לקונגרס מעל ראשו של הנשיא, טוב, זה גרם לקלקול רציני. הוא הוזמן על ידי יושב ראש הקונגרס, לא יודע מי יזם את זה, מי לא יזם, הוא הוזמן. מבחינה זאת הוא כן השיג את מטרתו, מפני שגם היום באמריקה ההסכם עם איראן הוא לא פופולרי. אנשים מבינים שזה הסכם מסוכן, אולי גם לאמריקה. בעיקר אצל הרפובליקן. כן, אבל לא, גם דמוקרטים. גם דמוקרטים. עשו סקר לא מזמן. גם רוב הדמוקרטים אומרים, איראן נשארת אויבת, היא לא ידידה. אז המסר עבר, ישראל ואובמה ונתניהו אולי שילמו מחיר מסוים בשביל זה, אבל זה צריך יהיה לשפוט בדיעבד בעוד כמה שנים. אוקיי. בכל אבל... אופן צריך לעשות הכל שהיחסים האלה יהיו על בסיס הכי חיובי שיכול להיות מבחינת ישראל. ברור. כי אין דבר יותר חשוב כמעט, חוץ מהיכולת שלנו העצמית להגן על עצמנו, וגם זה תלוי באמריקאים. ברור. אבל אני בכל זאת רוצה, אני רואה שאתה לא, אתה לא הולך איתי קדימה בעניין הזה עד הסוף. מה לעשות? האם אתה בשתי הקדנציות שלך כשגריר בוושינגטון, היו מקרים שנאלצת להפעיל סנטורים וחברי קונגרס, במיוחד סנטורים? בוודאי. נגד? בוודאי. כדי ללחוץ על הבית הלבן? אני לא אומר שכדי ללחוץ על הבית הלבן. או כדי שהבית הלבן ישנה עמדה? אבל כדי לקדם אינטרס מסוים שלנו. שהבית הלבן לא רצה לקדם. שהבית הלבן לא רצה לקדם. ואני מזכיר באמת את עניין הערבויות לקליטת העלייה, שהאמריקנים רצו להתנות את זה בהפסקת הבנייה מעבר לקו הירוק, הפכו את זה לעניין פוליטי, לא הצליחו מבחינת דעת הקהל, וגם לא מבחינת דעת הקונגרס, לא היו מוכנים בסופו של דבר, כן הסברה שלנו, כן הסברה של מישהו אחר, הציבור האמריקאי לא השתכנע מעמדת הממשל. ואם אנחנו מסתכלים קדימה, אז אחרי חילופי הממשלה בארץ, ונבחר רבין, למעשה האמריקנים, ואני המשכתי לנהל את המסע ומתן על העניין של הערבויות, אנחנו גמרנו הסכם שלפי הערכתי יכולנו לגמור אותו גם בתקופת שמיר, אני לא יכול להכריח את זה. סך הכל המשכנו, ישראל המשיכה לבנות בירושלים, מעבר לקו הירוק, סנקציות לא היו, ערבויות היו. קיבלו, כן. כן. אבל תשמע. עם האמריקאים אתה יכול לדבר כידידים, לא כאויבים. ומשה דיין בזמנו אמר צריך לקצר חזיתות עימות. הדברים חיוניים באמת, אין ברירה, לך להתעמת איתם, אבל לא בכל דבר. אבל תשמע, זה ידוע הרי שישנם בקונגרס גם סנטורים וגם חברי בית נבחרים, שמה שאומרים להם משגרירות ישראל לעשות, הם שואלים בלי לשאול שאלות. אני זוכר פעם שיחה עם סנטור פטריק ליהי, שהוא היום זקן הסנטורים, שהיה מספר ש... כשיצחק רבין היה שגריר בוושינגטון, הוא הרים טלפון, אמר לו, פטריק, אני צריך שתעשה ככה וככה, והוא הודה שכשרבין ביקש, הוא עשה בלי לשאול שאלות. ויש, אני מכיר אישית כמה כאלה שיושבים בגבעת הקפיטול עד היום, שמקבלים טלפון מהשגריר או ממישהו ממחלקת הקונגרס בשגרירות, מבקשים מהם לבצע, הם מבצעים, הם לא שואלים שאלות. זה גם הייתה שיטה אצלך? אני חושב שזה תיאור קצת מוגזם, בכל הכבוד. בוודאי שסנטורים מתייעצים. הם מתייעצים עם השגריר הישראלי. השגריר הישראלי
אומר להם מה דעתו, ובסופו של דבר השגריר... אבל השגריר גם אומר להם מה אני רוצה שתעשו. אין דבר כזה. אין דבר כזה. מה אני מבקש שתעשו? לא, אני מסביר להם מה העמדה שלנו, מדוע זה טוב, מדוע זה מסוכן, ונותן לו בעצמו להחליט, ובדרך כלל הם מספיק חכמים כדי להחליט. הבנתי. כי באופן בסיסי הידידות קיימת, גם יש חילוקי דעות, ויש תמיכה. זה ידוע. כולל אצל אותו לי שעכשיו קצת מושמץ, אבל זה עניין אחר. כן. בוא נדבר רגע גם על בנק ירושלים. מה עמד מאחורי הרעיון להקים את הבנק הקטן הזה, ובמה הייחוד שלו? טוב, הייחוד שהוא הכי טוב, זה ברור. אוקיי. אבל זה היה די מקרי. היה קודם בנק אחר, שנקרא בנק לייצור. והבנק לייצור שהייתי קשור בו רצה לפתוח סניף בירושלים. ואז רישיונות לסניפים זה היה כמו מספר ירוק למונית, אם אתה זוכר. מה חשבו, מי יודע מה. היום סוגרים סניפים, אבל אז... ואני באתי למי שהיה אז נגיד בנק ישראל, דולי קורביץ, הידוע. ואמרתי לו מה שאמרתי, ואז הוא אמר, אני מוכן, אבל בתנאי אחד, תקימו מוסד בנקאי מיוחד לפיתוח ירושלים. אמרתי, בסדר, גם שמחתי על העניין, זה היה ב-1964, ירושלים באמת הייתה במצב של נחיתות ונחשלות. עוד 3 שנים לפני ששת הימים. כן, נורא, ובאמת ראינו בזה מטלה לא פשוטה, אבל הקמנו יחד עם שותפים, והתחלנו לממן, לבנות בירושלים, ומה קרה? שכעבור 3 שנים הייתה מלחמת ששת הימים, ירושלים אוחדה לה יחדיו, כפי שאומרים, והתחילה לפרוח. ומה שאז עשינו כאילו כקורבן או כמס, הפך להיות עניין מעניין. מה הייחוד היה של הבנק הזה, בהתחלה שהוא היה רק לנושאים שקשורים בירושלים? לא, אבל זה היה העיקר, הייתי אומר, וגם היום אפילו, הנושא ירושלים, נושא ירושלים וירושלים רבתי, זה עדיין אחוז גבוה. לא עיקרי וזה, אבל אחוז יחסית גבוה. בפעילות שלו, אז הייתה רק, היו רק משכנתאות. בינתיים, משכנתאות וליווי פרויקטים. עכשיו אנחנו כבר בנק גם מסחרי, אבל עדיין זה עיקר הפעילות שלנו. אז אם כך, תגיד לי, מה היתרון של בנק קטן בעולם בנקאי כזה, מערכת בנקאית במדינת ישראל, שבעצם נשלטת על ידי 3 בנקים גדולים? מה היתרון של הבנק? בסך הכל הוא יחסית לשלושת הגדולים, הוא בנק קטן. הוא בנק קטן גם לא יחסית, אלא אבסולוטית. תראה, זאת אחת, הייתי אומר, מנקודות הנקודות הכואבות. כואבות? מדוע? הכואבות, כי בכלכלה מודרנית, ליברלית, אמיתית, בישראל היא לא כל כך ליברלית. תחרות חופשית. כן, יש מקום לבנקים קטנים שיוכלו להתמחות בדברים מסוימים, בנישות מסוימות, בציבורים מסוימים, ומקבלים יתרונות גם מהשלטונות. זו לא הגישה, לא של השלטונות, לא של בנק ישראל, לא של האוצר, אבל בעצם הימים האלה, כפי שבדי ידוע לכם, יושבת ועדה ויש מסע ומתן בין הוועדה לבין בנק ישראל לבין האוצר, ללכת בכיוון האפשרי הזה של מתן ייחודיות לבנקים קטנים ובינוניים, זה גם ירבה תחרות בשוק, זה לטובת הקהל ולטובת המשק. כמובן בתנאי שהרגולציה לא תהיה יותר מדי חונקת, אלא יותר יוזמת ויותר מקילה. אבל לכם כבנק קטן, אתם רואים בזה סוג של יתרון? אם יעשו שינויים, כן. אחרת אנחנו מתחרים הגדולים על הכל, והיתרון שלנו בעצם בעיקר בשירות, בתנאים לפעמים, בקשר שאנחנו יוצרים קהילות מסוימות, ויש לנו קשרים טובים עם ערי פיתוח, גם בדרום, גם בצפון, גם המגזר הערבי, מאוד חשוב המגזר החרדי. היינו בין הראשונים שאנחנו באמת נכנסנו למגזר הזה בצורה פעילה. מאיזו בחינה? מבחינת הפעילות הבנקאית שלנו איתם,
ויש לנו אנשים שמכירים את המנטליות, ויש קשרים לכאן ולכאן. עם כולם, חסידים וליטאים וספרדים, זה בסדר. לא רק בענייני פיתוח, אלא גם בעניינים פיננסיים אישיים. בהחלט, בעניינים אישיים רגילים, בנקאים רגילים. הבנתי. זאת אומרת, בן אדם בירושלים יכול שיהיה לו פנקס צ'קים של בנק ירושלים? לא רק בירושלים, גם בבאר שבע, גם בבאר שבע, גם בחיפה וגם בסכנין. יש לכם כבר סניף גם... יש לכם סניף בסכנין. סליחה, אני לא מדבר על כדורגל. יש לנו סניף באום אל-פחם, יש לנו סניף בנצרת, יש לנו כמובן סניף בקריות, שיש גם ציבור לא יהודי שם. בהחלט. טוב, זה בהחלט נשמע מעניין. כשאתה כבר הסברת שהכל אצלך קשור בדיפלומטיה, ולכן גם קראת לספר הזה דיפלומט. אני פשוט לא רוצה שזה ייחשב פה לאיזה קומרשל. לא, חס וחלילה, אנחנו לא עושים פרסומות. אני שאלתי, אתה ענית, ולי לא נותר אלא באמת להודות לך שבאת שוב לאולפן שלנו. תודה לך. והשיחה מאוד מעניינת הזאת. אנחנו שוב מאחלים לך עוד הרבה שנים טובות של בריאות טובה ופעילות ענפה. והרבה הצלחה. שיהיה מקום לספר נוסף. שיהיה מקום לספר נוסף, בהחלט. ותודה גם לכם שהייתם איתנו. עוד תוכנית של היו ימים גם בשבוע הבא. שלום רב לכם. תודה רבה.